כבר פינו את המכוניות השרופות. זה פה מצד ימין חלק מהנתיבי בריחה, ואנחנו עכשיו פונים ממש בבפנים. הגענו עכשיו לרעים, כאן היה בעצם את הפסטיבל נובה, שהיו כאן המון נרצחים. כרגע יש במקום המון מילואימניקים שעושים כאן סריקות. בכל האזור הזה אנשים ברחו על החיים שלהם מהמחבלים. בטח יצא לכם לראות על זה סרטונים. והוא, בגלל שהוא בחור גדול, הוא הרגיש כאילו שרואים אותו. כן. אז הוא אמר, אני לא יכול להישאר פה, כי נשאר שם מת. וואו. אז התחבא מתחת לממה. הרגו אותם. דיברנו על סוגיית הדיוק, אבל המיקום של הרכב היה במרכז הרחבה. כשניגשנו למרחב הזה, התמונות שלוו אותנו ברכבים כאלה, ואת התמונה הזאת ספציפית, יש לנו סיבה מדוע אנחנו עדיין לא מראים אותה, אבל כך היו נראים הרכבים כשהיינו ניגשים אליהם. בכל מציאות אחרת, לא הייתי מחזיק תמונה כזאת ומשקף אותה לאף אדם. יצא לי להיות בלא מעט אירועים או במלחמות, לא נדרשנו בסוף מבצע או מעצר, להציג את מתנו לעולם. יחידת איתן, איתור נהדרים, יחד עם כל היחידות שהיו כאן, באיזשהו שלב אמרו, תקשיבו, אם הרכב הזה היה יחסית גבוה יותר, כמו הוואן שאתם נוסעים עליו הרגע, ייתכן ואנשים נכנסו מתחת לרכב. מה שקרה מתחת לרכב הזה, זה שכשהפכו את הרכב, מצאו בנקודה, ואנחנו יכולים לחזור אליה עוד מעט, שלושה גלים שהם בעצם מעין גל עצמות. ודרכם יכלו בעצם לזהות מה שנקרא את טובי אנשינו. חפצים אישיים, ועל עבודה מאוד מאוד אינטנסיבית ורגישה של אנשי המזפ וזקה, הצלחנו רגע לאתר ולהגיע לעוד נהדר ועוד נהדר. אתם מבינים שרק במקום הזה אספנו מעל 250 מטובי בנינו ובנותינו. מה שאני חש כלפי המקום הזה כשאני נמצא בו, זה שאלמלא לא הייתה מסיבת הנוער, אלמלא הם לא היו כאן, ייתכן וכל המחבלים היו ממשיכים הלאה לכיוון ידי המקור שלהם אל מול התוכניות שלהם היו. בכניסה שלהם לכאן, וגם בנחישות שהייתה, בין אם זה הצוות ההבטחה שהייתה, בין אם זה אנשים שהיו מההפקה, בין אם זה אנשים שהלכו ועסקו בהצלה של אנשים, וחלקם חיילים שרצו מפה לבסיס, ומתוך הבסיס התחמשו והיו שותפים ללחימה ברעים, באוגדה, אחרי שהם היו כאן בתחילת ההתקפה. המסר שלי מבחינתי לפחות, שאם לא היו אנשים כאן, אז התוצאה הייתה אחרת. היא הייתה הרבה יותר גרועה לרעים? הייתה הרבה יותר, בהחלט, כי זה נבלם. להערכתי יש שתי נקודות שבהם הם לא ציפו. הראשונה הייתה כאן, השנייה הנחישות שהייתה בתחנת המשטרה בסדרות. בתוך התחנה כ8 שוטרים, 25 מחבלים נכנסים לתוך התחנה, ובעצם השוטרים שמגיעים לתגבר קולעים אותם, אנחנו נהיה בסדרות, הם קולעים אותם בין הקומה הראשונה לקומה השלישית. מנהלים לחימה 26 שעות, אנחנו מצטרפים אליהם יחד עם הימם, ובעצם הלחימה מסתיים ב-9 בבוקר ביום ראשון. הרכב עמד ממש כאן מאחורינו. זה הרכב, תדמיינו רגע ממש את השטח הזה, אתם עוד רואים ממש, זה הג'אנט של הרכב, אלה מחלים שהיו בתוך האמבולנס, שהיו ממש בפנים. ואני ככה, ממש הרגע התעדכנתי גם דרך נציג הרבנות, שעובדים כאן באמת סביב השעון. כשאנחנו ניגשנו לרכב, אמרתי לכם שמצאנו שניים מחוץ לרכב. כשהפכנו את הרכב נמצאו ממצאים של שלושה. את השלושה זוהו וכבר הובאו לקבר ישראל. עדכן אותי, כעת גם נציג הרבנות, ואני מחבר לכם עם מה שראיתם היום כשהיינו בבארי, עם העבודה של רשות העתיקות, שנמצאו עוד שני אנשים בתוך הרכב, ממצאים. מתוך מה שהרכב שהרגע ראינו אותו, הוא כבר לא פה, זהו, הוא נסע. לאחר חודש של עבודה, ומתחת עוד שני ממצאים, שמתוכם זוהתה אחת. הגענו עכשיו לסדרות, וכאן מאחוריי הייתה את תחנת המשטרה של סדרות. חמאס פוצצו אותה לגמרי. כמו שאתם רואים, זה הרוס לרמה שאין, אין כאן כלום. באופן כללי, עכשיו נסענו בסדרות, ואין אנשים ברחוב. יש כאן כוחות ביטחון. פינו הרבה אנשים מסדרות. נראה לי פינו את כל סדרות, לא? נראה לי סיפק את הכל. וואו, פינו ממש את כל סדרות. pasa con ellos. Hay 30 niños, hay mujeres, hombres, jóvenes, adolescentes, todas las edades. Y eso es una realidad. Acá atrás nuestro podemos ver las imágenes también de cada persona.
es una realidad que no se puede imaginar y no se puede explicar para las personas que no viven en estos días acá en Israel. יש כאן את כל החטופים. וואו, אימא לכמה. יו, מצמרר. וואי, אני בהלם. יש כאן חטופים מכל הגילאים. יו, איזה עצוב זה. תינוק. בן 9 חודשים. אחרי שסיימתי את הסיור בעוטף עזה ב-5 בנובמבר, אז ב-21 בדצמבר, שזה היה ממש לא מזמן, מתנדבי זקה, שהם נמצאים בגדוד שלי, הם לקחו אותנו למושב תקומה. יש שם בעצם מיצג ענק של מלא רכבים של אנשים שהיו בפסטיבל נובה ברעים, ואת כל הרכבים העבירו לשם, כי בעצם זקה בודקים את הרכבים, הם עושים עבודה סופר רצינית, ומחפשים בכל רכב שרידי אדם, על אנשים שנרצחו, ובאמת הם עושים עבודה מדהימה. אני מורידה בפניהם את הכובע, אני גם ראיתי אותם עושים את זה בזמן אמת, איך הם עובדים, ואחרי שהם מסיימים לבדוק כל רכב, אז הם מזכים אותו, וזה היה כל כך מצמרר לראות את כל הרכבים כל כך הרוסים, איך המחבלים השחיתו להם את הרכבים, ושתבינו שבהרבה מהרכבים היו אנשים שברחו, שהתחבאו ברכב, והמחבלים ירו עליהם בזמן שהם היו בתוך הרכבים. יש כאלה שהצליחו להינצל, יש כאלה שלא הצליחו, והם גם הראו לנו את הרכבים של המחבלים, את הטנדרים הלבנים שלהם, את האופנועים שלהם, שבעצם איתם הם נסעו כדי לעשות את כל הזוועות האלו. ברגע שאתה רואה את זה מול העיניים, אתה מקבל חתיכת כפה, אנשים כן יכולים להיות כל כך רעים. חשבתי לשתף אתכם מה אני מרגישה אחרי שהייתי בשני הסיורים האלה. אני כל הזמן אמרתי בסרטונים, אני בהלם, אני בשוק. זה מה שהרגשתי מרוב שאני לא הצלחתי לקלוט. כשאתה שם, אתה מרגיש פתאום מנותק מהעולם. אתה לא מעכל את מה שאתה רואה מול העיניים שלך לרמה שאני הרגשתי כאילו אני נמצאת ביקום אחר. וברור שלפני כן ראיתי המון סרטונים ברשתות ושמעתי על המון סיפורים מזעזעים, אבל שום דבר לא הכין אותי לדבר האמיתי של לראות את זה מול העיניים פיזית. כשאמרתי שזה מצמרר ומזעזע אותי, אני התכוונתי לזה במלוא מובן המילה, ואני בטוחה שאני עדיין לא ב-100% יכולה להבין את מה שהם עברו, כי הם עברו את זה פיזית, הם חוו את הדבר הזה, ואני רק ראיתי את מה שנשאר. אני לא הייתי שם כשהם עברו את הזוועות, ואני גם לא באתי מוכנה בהתחלה שמשרד החוץ הזמין אותי להגיע לסיור. אז תחשבו על זה שאני בדיוק במילואים, וזה היה ממש כאילו מהרגע להרגע. אז כמו שראיתם בסרטונים, אני פשוט צילמתי מה שהיה. לא היה לי איזה טקסט מוכן מראש, מה לספר, איך לספר. פשוט אמרתי, מיכל, זה כל כך חשוב שתעשי את זה. התיעוד הוא באמת כל כך קשה לצפייה, אבל זה כל כך חשוב שנתעד את זה. לא סתם יש לי את הבמה המטורפת הזאת ברשתות החברתיות, לי ולעוד למלא יוצרי תוכן אחרים, ואני חושבת שזה כל כך חשוב שכל יוצר תוכן ישראלי, לדעתי, ישתמש בבמה הזאת ויעביר את זה הלאה, כל אחד איך שהוא יכול. ברגע שרואים מול העיניים שיש הוכחות לסיפורים, אז אנשים הרבה יותר מבינים, למרות שעכשיו גם אנשים בעולם מחרטטים שזה AI, איך אפשר להגיד שזה בינה מלאכותית? רואים אותי דורכת במקום. עברנו כעם, כמדינה, המון מלחמות, המון אירועים קשים, וזה באמת חשוב שנזכור את כל זה, שנתחבר לזה. אגב, אני לא אשקר לכם, אני כן חששתי להיכנס לעוטף עזה אחרי שכל זה קרה בשביל העשירי, מבחינה ביטחונית. גם הזהירו אותנו שעדיין, אתם יודעים, עושים שם סריקות, בדיקות. רעדתי המון, ראיתי גם אנשים אחרים רועדים. בהתחלה גם לא היה לי כל כך נעים להיכנס לכל הבתים של האנשים שחלקם נרצחו, חלקם נחטפו. היו כאלה ששרדו. הרגשתי שאני נכנסת לבית שהוא לא שלי. אותם בעלי בית לא הזמינו אותי לבית שלהם. מי שהזמין אותי זה משרד החוץ. אבל הבנתי את החשיבות של זה, של למה אני חייבת לתעד את זה, וגם הבנתי את המחויבות שלי בתור משפיענית, או איך שלא תקראו לזה. כן, זה מאוד נחמד שאני מעלה תכנים כיפים ומצחיקים לפעמים, אבל גם לפעמים צריך לגעת בתוכן שהוא יותר קשה, אבל הוא מאוד חשוב. צילמנו את הבתים ואת החפצים האישיים של אותם אנשים, אז המטרה שלנו בעצם הייתה להראות לכם שכל בן אדם הוא עולם ומלואו. דרך החפצים ניסיתי להבין מי האנשים, ולא רצינו רק להראות לכם, הנה בית נהרס.
רצינו להראות לכם את הבפנים, את המעבר שמדובר כאן בבן אדם אמיתי, עם רגשות, עם חלומות, עם תחביבים, עם רצונות. הם לא רק מספר, הם בני אדם בשר ודם. כן, חשוב לי להתנצל שכמו שראיתם בסרטון בכפר עזה, אז נגעתי שם בכמה דברים. לא הייתי צריכה לעשות את זה. אני באותו רגע לא חשבתי עד כמה זה חטטני שאני נוגעת בזה. אני ניסיתי להראות לכם עד כמה זה מוחשי, זה שאני נוגעת בדברים, שאנשים לא יגידו שזה AI וכל החרטה הזאת. אנשים העירו לי על זה ואני מבינה את הטעות שלי, אז אני באמת מתנצלת. כמו שראיתם, הסרטונים מהסיורים לא ערוכים כל כך טוב. האמת, אני מתנצלת, לא היה לי כל כך זמן, אני תוך כדי שהייתי במילואים, אז ערכתי לכם את זה כשהיה לי זמן פנוי, אבל אני בקושי הייתי בבית. לגבי הכתוביות באנגלית גם לא היה לי זמן לזה, אבל שמתי לב שאם אתם לוחצים ביוטיוב, יש אפשרות להפעיל כתוביות. אז זה ישים לכם גם כתוביות בעברית, וגם כתוביות באנגלית, כשהבן אדם מדבר באנגלית. וכבר ראיתי שזה הגיע לחול, וראיתי אנשים מחול כותבים גם באנגלית וגם בכל מיני שפות אחרות על הסרטונים האלה, שזה טוב, שזה אומר שזה הגיע מחוץ לישראל. וגם אתם, אני אודה לכם אם תוכלו לשתף את זה הלאה. בכיף אתם יכולים לקחת את התכנים שלי, להשתמש אליכם. העיקר שהמס מסר יעבור הלאה. אם אתם רואים כל תוכן של מישהו שתומך בישראל, שמציג את האמת, אז תפרגנו לו, תגיבו לו איזושהי תגובה, תיתנו לו לייק, תשתפו את הסרטון שלו. ככה בעצם האלגוריתם של אותה רשת חברתית, יוטיוב, אינסטגרם, טיק טוק, לא משנה איזה, מזהה את זה שאנשים אוהבים את הסרטון ומפיץ את זה ליותר אנשים. ובאמת שהסרטונים האלה לא נועדו להוריד את המורל חס וחלילה, זה נועד להפך, שאנחנו נתחזק מכאן ונזכור את זה. זה חלק מהעם שלנו, מהמורשת שלנו. ברגע שאנחנו עוברים משהו מזעזע, אנחנו קמים ומתחזקים, ואני כל הזמן אומרת את זה, אבל אני באמת מאמינה שביחד ננצח. אז תישארו חזקים, תמשיכו לתת בראש ולהעביר את זה הלאה, ואני שולחת לכם חיבוק ענק, ובעזרת השם שנשמע בקרוב בשורות טובות.